ליאונרדו די קפרה. די קפרה קטן. איזה חמוד, אני כל כך אוהב את הדבר הזה, אתם אפילו לא מבינים. איזה מתנה חמוד הקטן הזה, איזה מתנה. איזה מתנה, אתה מתנה קטני, אתה מתנה. אתה מתנה קטני, אני לא יכול איתך. אני חולה עליך, חמודסקו. לך פופסקו. היום צריך לעשות לך זה. לפני שיצאו להיות לך רסטו, צריך לעשות לך גם מקלחת, גם צפורת. היום אנחנו עושים אוברול, אבא. אנחנו עושים אוברול. אוברול, אנחנו עושים לך אוברול, אתה תהיה שיפוצני. עליי, אבא. טוב, די, חמודסקו. לך לאכול, פופסקו. לך. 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 שלום לכם, בוקר טוב לכם, ומה שאומכם, ומה שאומכם, ומה שאומכם היום. כל כך נחמד לראות אתכם, כל כך נחמד להיות איתכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. קודם כל רוצה להודות מכאן ללקוחות הראשונים שאתמול כבר פנו דרך הפוסט. החלטנו, אני אלעד וסטריטקי, שמרוב שהביקוש הזה גדול ויפה, אנחנו נרחיב לכם עד סוף החודש, כל מי שעד סוף החודש יהיה, יקבל את המחירים של אלה שבאו מהפוסט, כדי שיהיה לכם כיף וסבבה. אז מחיר קירות לחודש הראשון, גם ככה המחירים שלנו הם מחירי קירות, זה לא כזה משנה, אבל כיף לנו, כיף לנו. הנה אלעד בדיוק נכנס, בדיוק אני מדבר. אז כן, עד סוף החודש מחירים של החודש פתיחה בלבד, גם לאלה שבאו מהפוסט אתמול, כמו שאמרנו, וגם לאנשים עד סוף החודש הזה בלבד. ראיתי את הניצחון של מכבי, ראיתי בטח, נהניתי. זהו, האולפן הזה בעזרת השם הולך להיות עמוס, אז מי שרוצה מעכשיו כבר לקבוע, זה הזמן. אתמול כבר התחילו, ולפי מה שזה נראה לא יהיה לנו יותר זמן, יותר מדי זמן לעצמנו, לפחות לא בחודש הראשון בשביל לעשות דברים שלנו, אבל מה דעתך על המאמן החדש של הפועל ירושלים? אני לא מכיר אותו יותר מדי. קשה יהיה להחליף את ג'יקיץ' בואו, אבל מקווה שיהיה איזה. אתה תקבל כאלה שרוצים ללמוד ממך את התרבות? תראו, אני לא מעביר שם שיעורים, כן יהיה איזה. אני לא עכשיו מעביר שיעורים על איך להפוך להיות ראפר וכאלה. אם בסופו של דבר יוצא מהדברים האלה שיר, אז כן. אם בן אדם רוצה לבוא לשמוע סיפורים בשביל להגיד ישבתי עם רון וזה פה ושם, בואו, הייתי יכול לקבוע אתכם פגישות בבית אם הייתי כזה נואש לכסף. זה פרנסה כפרה. אז קודם כל, אם יוצא בסוף שיר לבן אדם, אז כן, אם לא, לא. שם מקרון, הייתי במשחק אתמול ואני עוד מכבי תל אביב. נכון, אמרת לי שסקת כרטיס. איזה משחק ועס, והייתם הרבה יותר טובים להגיד לך את האמת. אבל גול אחד קטן של רפאלו סיים את הסיפור, מה נעשה? What can we do? קיבלת תלונה במשטרה ממאור? מי זה מאור? בוקר אורון, בוקר אור. איזה יופי שקיבלתי תלונה במשטרה? לא אמרו לי כלום. כרגיל הזמינו להציע שם מכבי תל אביב. בסדר, די עכשיו. די איך הפוסט לחייר על הבוקר את האווירה. נגמר הסיפור שלך עם ספורט 10? כן. מה אתה חושב על המקרה בגימנסיה הרצליה? איזה מקרה בגימנסיה הרצליה? בואו נתקעתי בלי כסף. מי שיכול לעזור לזולון פה, יעזור. רון זה אותו אחד שמנסה תמיד להדליק אותך עם ידיעות. נו בסדר, אתה בגלל זה צחקתי, מה אתה חושב שלא שמתי לב? זה חולצה של בטמן? לא. אתה לא שם לב, זה הגרין לנטרן, זה הלוגו שלו. אפשר לבוא לחוצים כי בכל זאת רון אשר יחד. כן אחי, בדרך כלל באים לחוצים שבאים זה, אבל אין לך מה להיות בלחץ יותר מדי, אצלנו באולפן זה מרגיש
משפחתי מאוד. מה יש לי נגד גברת שווארמה? כלום, אני מהמחנה של אדון סביך, אדון סביך יותר גבר. יודלי, יודלי, אני מחכה לתשובה. אולי חבר יעשה לך גם טובה ויעשה לך את זה בלי פפלימוס. מקווה. רון, יצא השיר, אופה, השיר החדש של איתי בר אדון, לון וולף, האח היקר, איך קורא, מה שם השיר? היום נעשה לך השמעה בלייב של הערב. היום אנחנו נעשה לכם לייב פה עם סטריט קי ועם אלעד, שיהיו אצלי. מגיעים אליי היום בשש בערב. אנחנו סוגרים את המחירון. וזהו, ואנחנו נגיד לכם כמה דברים על האולפן החדש. זהו. מתי הטרנד של שרדר יעבור? מתי שיגמר הכסף? זה לא מסובך. מתי שאנשים כבר ימאס להם? הוא עשה חכם. תראו את ויקי עזרה, הסרטונים הכי מביכים בטיק טוק זה הסרטונים של לחם חביתה. זה כבר נהיה עצוב לראות את זה. ממש עצוב לראות את החוסר מודעות של האיש. פתאום עכשיו מעלה סרטונים בקרוב, הסניפים החדשים. די, די, כאילו למי אכפת? היית צריך לעשות את זה שהיית חם באותו רגע לרכב על זה ולא לעשות את זה פופ-אפ באזריאל. זה מה שהחבר'ה של שרדר עשו, זיהו את הפוטנציאל, מילאו, יאללה בוא נפתח מהר שבוע הבא עוד אחד כדי שזה יישאר חם, יבואו גם לשם, יישאר חם. אבל ברגע שהוא פתח בתל אביב ובחדרה ובמקומות שמזוהות עם שווארמות מאוד מאוד אלמותיות, אתם מבינים שהם עושים את זה נטו בשביל התחרות ולא עושים את זה בשביל פרנסה טובה. ברגע שבן אדם עושה את הדברים האלה נטו בשביל תחרות, הרי בשביל מה לך לפתוח בחדרה? אתה חושב שאי פעם תהיה שאולי? אתה לא תהיה שאולי גם עוד 7,000 שנה, גם אם תביא 7,000 שיבקות וקונפי שומים וכל מיני חרטות. לפתוח בחדרה, לפתוח בגן יבנה, לפתוח להתחרות בשווארמה שימוני, לפתוח בתל אביב, לחשוב שאתה יכול בכלל להתמודד מול דבוש או מול ישקה, כאילו מי אתה ומה אתה? זה מגוחך, ואיפשהו פתח, פתח במקום מקולל, מי שמכיר, הוא פתח בתל אביב, בלונדון מיניסטור, איפה שהיה אוליב. אוליב לא החזיקו שם. כפרה, אתה חושב שאתה תחזיק שם, אחי, כולה שווארמה. לא, לא יעבור לכם זה בזמן... אני אומר, תוך פחות מחצי שנה, כבר מנה תעלה לכם 100-110 שקל. רק בשביל להצדיק את עצמם. ותזכרו שאמרתי לכם את זה. אף אחד לא יכול מול שאולי, עזוב, זה לא קשור גם, אתה יודע, אני מעמד, עניינים. טעם, שאולי זה, זה מוסד, אחי. הנה, הוא רוצה לפתוח בחיפה עכשיו. באיזה סרט אתה חי שתפתח בחיפה? איפה אתה, איפה חזן ואיפה מוגרבי ואיפה 70 אלף, איפה ג'מיל, איפה... מי אתה בכלל? כל אחד בא זה, כאילו חסר. ניחה, סגרו שווארמיות שאתה הולך פותח בכל חור, כאילו חסר. אנשים פה פושטים את הרגל, הטמבל הזה הולך, עושה לכם... מסעדות מיוחצנות שאין בהם כלום חוץ מיחסי ציבור בתכלי. שמעתי מספיק אנשים שאכלו שם. אני שאני הולך לשווארמה זה או עגל או הודו. כל מי שבא להתייפייף, שווארמה אנטריקוט, מה אני רוצה מסטיק, מה זה החרה הזה? מה ממציאים לי המצאות בשביל למשוך עוד טמבלים? שווארמה אנטריקוט זה לא שווארמה. אז אתה מוכר קרנף, כפרה. מה זה שווארמה אנטריקוט? מאיפה ממציאים לי את החרטות האלה? די, כל אחד, זה בדיוק מה שעשו עם הסופגניות. סופגניות עם שוקולד, סופגניות עם ריבת חלב, סוכריות, הרי סופגניות עם קונפי שום. מה אתם ממציאים לי? סופגניה, ריבה, תפקת סוכר. כל דבר עושים, פיצה עם... עושים לי דוגוני גומי ואננס, תביא לי זה ותצא לי את המשולש מרובה אם אפשר. אתה יכול בבקשה לעשות לי משולש מרובה? זה יעזור לי, נהיה לי משולש מרובה. מישהו יכול לתייג בבקשה את מנקיז בוטיק? לא, אני לא מאשן בבוקר, סתם אחים, כי יכול מאוד להיות שעוד מעט אני נוסע, אפשר לי לנסיעה, לא... הייתי בטוחה שנעלמת, מתברר שלא היית אצלי באינסטוש, יישאר ליטל אל ביליה? אוקיי, לא הבנתי, בסדר.
עשיתי פייסל של RS-11, שלח אותי. מישהו יכול לתייג את מנקיז בוטיק? למרות שאני יכול לשלוח להם הודעה מפה. מנקיז בוטיק? אני אשלח אותה מהשני. איזה סיפורים שולחים לזה מתאורה. טוב, איפה מנקיק? אח שלי לילי. בוא לפה. למה לעשות לי בלגן? סקאי, לא לגעת. לא לעשות בלשב. אני חולה על זה שאתה מקשיב. והכלב מקשיב ההיא. קיצר, מקשיבאי, כן? אני חולה על זה, הוא מקשיבאי, הוא מקשיבולוג, אחי. הוא היה בחוג. אתה יודע את זה? אתה היית פעם מקשיבאי? היית מקשיבולוג? לא, הוא כן. הוא מספר אחת בתחום הכלבלבוני הזה. קיצר, אז נורא התרגשנו אתמול, כאילו, לראות את כל ההודעות וכל הזה בנוגע לאולפן. כיף. איזה מה? איפה התקופות? היית בצפון, כל הסטטיק, סערסתי והמתוקים היום מחפשים אותך. איזה תקופה תמימה. בסדר, מה לעשות? גם אני התחלתי פעם, וגם לי היה מעריצים. מקרי המעריצים שלי נהיו גם מפורסמים בעצמם, או כל מיני דברים כאלה, אני יודע. להכיר אותי עושה אותך מפורסם. להכיר אותם באותה תקופה לא היה עושה אותך כלום. אמן. אבל בסדר, נו. הוא הנשר המושפע, נכון? נעלבתי, אחי. למה אתה מעליב אותי על הבוקר? מה אני אעשה? איך יהיה? פתחת אולפן? מזל טוב. כן, חיים שלי, פתחתי. בעזרת השם, נעשה קצת זה, ואז אולי נוכל להגשים חלום שרציתי אז. לבוא ניתן לך לנהל משרד כמו שצריך. לא מעריצים, מעריכים. היינו יחד ביחד? אוקיי. תוציא בגדים, רון. תוציא בגדים. קנאה אוכלת? קנאה שלי? אני מקנה. אני שהכרתי אותך, קיבלתי מלא תובנות בכיף. תודה, תודה אליאור, תודה חיים שלי. אתה הולך להיות שם הרבה, נשמה שלי, מה יש לך? אני לא מוותר לך. ילד מוכשר. יהיה היום פה מלא? אני מניח שכן, כן. חשבת שהסיפור עם גברת שווארמה יתפוצץ ככה? לא העליתי שום דבר כפרה. אין לי טיק טוק אפילו, זה לא מעניין אותי. אתם חושבים שזה יתפוצץ, לא יתפוצץ. מי שהעלה את זה חשב שזה יתפוצץ, וזה הוא חתך את זה והעלה את זה בסרטון, חתך קטע מאוד ספציפי. וזה לא משנה. וכל הטיפשים שבאים אומרים שאמרתי אצל בן שהיא יפה, אמרתי גם בלייב ההוא שחתכתם ממנו, משפט לפני, איזה פנים יפות יש לה ואיך היא מחיירת עצמה. לא, רון, מלכלכים עליך, אז אמרתי מקנים. אז מה? גברת שווארמה לא בכתה בלייב, יותר צחקה, טוב. רון, אתה הבן אדם הכי אינטליגנט שאני מכיר, כבוד. זה מעליף פה אנשים שלא יודעים להיית אינטליגנט, אבל לא נורא, אנחנו לא מתייחסים אליהם יותר מדי. 15, כן, היום יש לך ריאקשן על האודישן שביקשת, לא שכחתי, נתנאל, מה יש לך? ולא ענית לי, החתיכת ביצה. אתה מארגן לי את אירון גורדון או מייקל פורטר ג'וניור הסיטי? אירון גורדון זה עדיפות, כן? למרות שאני מת על מייקל פורטר ג'וניור, אבל אירון גורדון אני עוקב אחריו כבר מלא זמן ואני מת עליו. מספר המזל שלי, גם שלי, הנה הוא. יש מצב שדני השחקן הכי מהיר בליגה? לא.
ראית את טרי יאנג, מה יש לך? ראית את קיירי האנטישמי אירווינג? ראית את קיירי האנטישמי אירווין? ראית את אחי בכוכב? לא. אני לא רואה הכוכב. מי זה אחיך? מה די אירון פוקס? אירון פוקס מענה לי את הבצע. אורל רבי, תראה איזה עילוי. אני עושה לזה היום ריאקשן בפה מלא. מה, אתה דפוק? אז אני רואה, רואה היום. אורל רבי. מה, אם המשפחה שלך, זה סביר להניח. אם חנה דל ריי סקסית בעיניי, כסטניסטית עולם, אבל כ... מזכירה את ולנטינה נאפי, מי שמכיר, מכיר. שילוב של ולנטינה נאפי ועוד איזה מישהי. ולנטינה פי. לא, לא קראתי כלום, אחי, אני בלייב, איך אני אקרא? למה אני יכול לקרוא מה אתה רושם לי בזמן שאני בלייב? מה אתה חושב? אלון דה לוקו מעניין? אלון דה לוקו אח שלי. מה יהיה עם הבצורת של ערן זהבי? למי אכפת? אתם מעללים את הדולבי דיגיטל הזה, לא אני. דולבי דיגיטל. אתם מכירים את דולבי דיגיטל? אז אתם מעללים אותו, לא אני. אינני מעלל, מעלל, מעלל את זהבי. אינני מעלל, אינני מעלל. בחיית דינק, יש לך שם של תיכוניסט כפות. טוב. מה אני אמור לעשות עם זה? חבר'ה, יש לי שם של תיכוניסט כפות. מישהו יודע מה זה אומר? שאוכל להיפגע. לא נעים לי פשוט להשאיר את הבחור פה. בלי האופציה לפגוע בי. הוא נורא רוצה. אינני יכול, אינני יכולה, ככה סתם להלך. וג'יחרי קטן, וג'יחרי וג'יחרי חמים. בואו, אני אחלוק איתכם משהו. קודם כל התפוצץ לעומרי דרורי, אני לא יודע אם ראיתם, הטמבל הזה שמגיב בפוסטים של בנבל וזה. תראי, תרים אותה את הטור שלך, אני רוצה וזה. זה אהרון ביטון הזה ש... אמרנו לכם, הטרול שנכנס לפה, אז התפוצץ לו בפנים, יעני. הטמבל הזה שלח הודעה ליוני דביר, זה שסגר לבן בן את ההופעות, שלח לו, מתי רון אשר מגיע להופיע לניו יורק, אז הוא רושם לו, וואלה, מעניין, אני אביא אותו. ככה. אז הוא שלח עוד תגובה על היוני דביר הזה, אני כאילו ככה וזה. ובכלל מי שסגר לי את ההופעות זה רולי אייזן, ועוד אני רושם לו בתגובות מלפני, רולי אייזן. זה הבן אדם שאתה צריך לברר איתו. הוא יגיד לך ממי אתה יכול לקנות כרטיסים ועניינים ובלגנים וזה. הלך ליוני דביר, בינתיים סגר שהוא יסגור אותי להופעות. שתבינו איזה מפגר. אין לה, טרולים, הם התחילו לפרנס אותי כבר, זה טמטום כאילו. אבל בסדר, אבל בסדר. אפילו אם תגידי, לא אין לי פנאי. אפילו אם תגידי, לך לך מעליי. אינך יכול, נך יכולה, קח הזמן ללכת. אינני יכול, איני יכולה לעזוב אותי. שם לכם. מה אכפת לי מטוני קרוס? מה אכפת לי משחקים של ריאל מדריד? מה אכפת לי כדורגל, אחי? אתם מספרים לי את זה כאילו מתישהו, anytime in my life, כדורגל יעניין אותי. לא יעניין אותי אף פעם, אחי. ראית שרונן מוציא, איזה רונן? אני מוציא שיר, איזה רונן? ובלי קשר לרונן, למה לא ענית לי? מה עם גורדון ופורטר? אתה יכול גם להגיד, לא אני איך להשיג את זה. תגיד לי שאני אדע, אם להזמין, אם זה. אפילו אם תגיד לי, לא אין לי כמי.
אפילו אם תגיד לך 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 מעליי לי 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 אינני יכול, אינני יכולה ככה סתם לה. עניתי לך, אתה לא קורא, אז תכתוב עוד פעם, נו, מה אני אעשה, יגלול? אתה מופיע בחתונות? לא. רון אשר, בגעת בחברים שלך היה אפס, נכון. כל החיים שלי אני בוגד בהם. כמה פרופילים יש לך שאתה מקודם נכנס, הייתי עצור. אחרי זה, קיללתי ילד בן 16, אחרי זה אתה פותח את הזה, באמת. נשמה, אתה מביך. עולים עליך בקלות. איזה גרוע אתה בתור טרול, אחי, אתה יודע. זה לא אומר עליך הרבה בתור בן אדם שאתה נכשל בתור טרול. אתה יודע איזה חלש אופי אתה צריך להיות בשביל להיכשל במשהו שהוא כישלון מלכתחילה? התוספת של פיצה ובשווארמה זה לא, אה? לא הבנתי. מאיפה השיר הזה? אינני... מה, אתה לא מכיר את אינני יכול, אה? מה יש לה? מה, אתה עושה צחוק? מה? אתה עושה צחוק אחד השירים של פסקול המדינה הזאת, אחי, אריק איינשטיין, שמולי קראוס, חלונות הגבוהים, ג'וזי קאץ. אוכלת חמים וכולם אפילו איתה אפילו איתה זה לא כדאי לא אין לי תנאי לך לך מעליי שמה אתה עושה צחוק מני? 6.8 מיליון צפיות לשיר משנות השיר. ככה באמת אתה יודע ששיר עבד. אתה מבין? זה לא דז'ה וו. למה זה מרגיש כמו דז'ה וו? הוציתי שיר, כתבתי על ההוא. ואף אחד לא מתעניין בשיר שלי. לא מתעניין בשיר שלי. אף אחד לא מתעניין בשיר שלי. אז הוצאתי אייטם על שוער. רון, אתה הופך את השיר הזה לקליט גם היום. אינני יכול, אינני יכולה, ככה סתם לה, אינני יכול, אינני יכולה, ככה ככה זו. ואת אוכלת חמי. אפילו אם תגידי, שם לכם. אתה חושב שמכבי תל אביב יקחו אליפות בסוף? מי אכפת? אנה זק הרבה יותר טובה מ... וואו, עוד פעם. טרולים אתם משהו. אתה שר את זה כמו שימי תבורי. לא, שימי היה שר את זה עם הגול כזה. אפילו אם צוואגווידווי. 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 לשימי תבור יש הכי הרבה דאבליווים בעולם. הבן אדם שר בדאבליו. פודקאסט, הפודקאסטים מצולמים. חדר אחד הוא לפודקאסטים. יהיו מצולמים, יהיה... תלוי בסיב, אני צריך לראות שם את הסיב. אם הסיב שם חזק, אני אשתדל לעשות שם גם לייבים. זאת אומרת שנוכל זה, אבל אם לא, אז כי פה יש לי הסיב מחובר כרגע ללייב, אתה מבין? אז כאילו... בוקר טוב, שירה, שלום לכם. איפה אתה ממליץ לפתח ביט או לערוך ביט? אצלנו באולפן. זה לילת שבת. שותפי לפשע, שלום לכם. מכירים את אפילו אם תגידי? לא, אין לי פנאי. אפשר לבוא אליך סיבוב? אתה ספציפית לא, לא סובלים אותך. אתה כל פעם נסה לרדת עליי, ואז אתה נכנס ללייבים כמו מעריץ. אז אתה חושב שאני שוכח, אני זוכר הכל, גם שמות, גם תמונות פרופיל, לא לשכוח. היית מוכן לצאת עם עומרי? לצאת עם עומרי? מה זאת אומרת לצאת עם עומרי? עומרי נשוי, אני נשוי, איך אני אצא עם עומרי? נוציא עכשיו פרויקט עם עומרי? אנחנו מדברים על זה. יש כמה פרויקטים, אני רוצה לעשות מהלכים כמו אריק איינשטיין. לא עכשיו זה, ההופעות שלי לא יהיה.
אבל אני כן רוצה להוציא שירים עם אנשים שאני אוהב. אז אני חושב על להרים אנסמבל מוזיקלי עם אלמוג טבקה, ולעשות אלבום של הלב, אלבום חברים, אני וסיקסטי. זה מה שאנחנו מדברים בימים האלה, אני צריך לנסוע לחודש אליו. אז נחזור לכם עם מטעמים, פלוס ריפרודקשנים להרבה שירים שלנו שלא יצאו, שאנחנו נעשה אותם בגרסאות מחודשות, ואז תקבלו אותם כמו שצריך. אפילו אם תגיד עסקאי, הדבר הכי טוב שיצא בהיפו בארץ, זה עמרי סגל עם רון אשר. כבוד, תגיד את זה לעמרי, הוא ישמח. אפילו אם תגידי... חיקוי של אריק אין לי. אבל זה לא נראה לי מסובך. אם אני אי פעם משבע, אני ממש אתמקד בו, מדבר על זה. יש לך סרטון שאתה ליד אומר שהכנתם אחלה אלבום, למה בכלל נפגשתם? הופעתי באירוע של חיים גוזלי, ואצל להתעלק על האירוע של חיים גוזל. הוא לא היה שם. הלכנו ביחד, קבענו והוא אסף אותי. אתמול ראיתי את כל הפודקאסט שלך, מאופלטת, תודה רבה. שירה טופיק, תודה. אתם יודעים מה זה טופיק? טוסיק מצונן. אני משתעל מהטופיק. אני לא יודע מה לעשות. מה אתה עושה? מה אתה עושה אפילו אם תגידי? רון, תתרכז רגע, נו. איזה גשם יש בחוץ, גישמי ספירס. אני אשיג לך את המכוערת טילים שאתה רוצה. נו, מה אני אעשה? זה עשיתי זה הכי יפה שלהם. מה אני יכול לעשות? מה, אני אקח את הכחול רויאל הזה עם בורדו וצהוב? מה הקשר בין הצבעים? הפעם היחידה שאהבתי בורדו, צהוב וכחול רויאל, זה היה של הווריירס לפני שנתיים, עשיתי. וזה אני מת להשיג, של סטף קרי. אהבתי אותה ממש, אבל... אחי, מה אני אעשה? אני חייב גופיה של אירון גורדון. להביא של אורלנדו זה סתם מיותר, כי עם כל הכבוד הוא לא עשה שם כלום. פה יש לו אליפות. וזה. ואני רוצה גופיה יפה של אירון גורדון. וכל הגופיות שלהם כוערות. עשיתי של שנה שעברה בכלל טוב שלא רציתי להקים הכתום הזה בצדדים, ואני רק כאילו מישהו ידפיס את זה. הוא נראה כמו קבלה. פשוט לא לוקחים דנבר? לא, אבל אני חייב אירון גורדון, אחי. חייב אירון גורדון. חסר לי לאוסף שלי את השחקנים שאני אוהב, שתבין. ואתה, עוד מעט אנחנו עושים את המבצע שאתה מוכר שחקנים שאני אוהב. השחקנים שאני אוהב זה מייקל פורטר ג'וניור, ג'ייסון טייטום, אירון גורדון, צח לוין, קובי בריינט, טרייסי מגריידי, קווין גרנט, טייסון צ'נדלר, כל מיני כאלה. כמה גופיות יש לך סך הכל? יש לי כבר יותר מ-50 ומשהו. הג'רזי סיני היה גם לגולדן סטייט וזה, זה שהם היו משחקים בסין, אז הם היו הולכים עם הדברים האלה. כמה כסף הייתי עושה? ממה? אתה יודע כמה כסף אתה הולך לעשות? יד הפוק. Do you have any idea? כן, ב-2024, מה נראה לך? מה אני אחכה? לא, אני אחכה ל-2069 כדי שיהיה קשור לשם של סיקס. של שוויקסטי אה-או-איי. מה שבטוח, שומרן גוטנג יושב בבית והצבני אחו שרמוטה, הוא נשאר לבד, סטטיק לא יורק עליו. סיקסטי ורון חזרו לדבר, עושים אלבום. והוא לבד. וככה הקרמה עושה. מה הזמנת לעצמך? חיכית על המלאק. עכשיו הגיע לי מליק מנק. וואו. ראית את הדנק של מליק מנק? אתה מבין למה אני שונאת לברון ג'יימס? שים לב כמה שחקנים שלנו, אנחנו נפטרים מהם, כי לברון לא מתאים לו. סבבה? לא שווה לקחת את החוזה שלהם, ואז הם פורחים. קולדוול פופ כבר לקח אליפות. קולדוול פופ היה צריך לעזוב את לברון ג'יימס בשביל לקחת עוד אליפות. ומליק מנק, שאם היינו משאירים את השניים האלה, היה לנו עכשיו שלשות, היה לנו בדיוק את מה שאנחנו חסרים, ולא היינו צריכים לעשות טריידים עכשיו על אף אחד. אומרים? אבל סמרטוט, זה לברון ג'יימס.
סמארטות. תות חכם. תות שנהמן. יאללה נו, כשאתה עושה דוכן במרכז, תגיד לי, אני בא להיות איתך בדוכן אותו יום, יאללה עליי. מת על הסטייל הכללי שלך, כולם מתים על הסטייל הכללי שלי, כפרה. תודה. יאללה, תצליח, הוא יצליח, אל תדאגו. המדינה הזאת לא מטפלת בחוטים שמעכבים לי את הסחורה. חוטים. אז אני אדבר איתם, אני תימני. אהבת את הסרט מתחת לאף, מה שאהבתי, מה אתה גנו, אורי גמריאל. אלק בא לי לעלות על השולחן ולהגיד, אני סמי בן דובים, דפקתי הקופה. לא מתעלם, אחי, אני לא מסתכל על כל תגובה. מי כתב את הערך שלך בוויקיפדיה? אין לי מושג. בטח איזה ילד ממורמר. למה, מה הוסיפו עכשיו? תן לי לנחש. אנסתי את מגייבר. סתם בדי זו שקר חדש, שקר חדש. שלושה נערים, לא בסדר, ואת החיילים של המשפחות פשע החדשות. 100% לא הכיר, סתם רצתה לעשות רעש, ברור. היא גם לא הגישה כתב תביעה. היא רק הודיעה שהיא הולכת לתבוע. מבינים? הרפות. עכשיו היא תורמת את הכסף, שמעתם? אחרי שיוצאים עליה בכל מקום, היא תורמת את הכסף. צדיקה. חשבתי שהיא גיסה 30 מיליון, לא? כמה שאתם טיפשים. אם אנשים לא היו טיפשים, אנשים כאלה לא היו מתפרנסים. שתבינו, זה מטורף. מאיפה השלום לכם? זה מהחיקוי של יאיר לפיד. שלום לכם! החיקוי של אלי פיניש. שלום לכם, אתם לא מכירים את זה? שלום לכם. אני מגיש תביעה על התעמרות. למי אתה מגיש? היא לא באמת גייסה 30 מיליון? לא. משרד החוץ וגלעד ארדן גייסו 30 מיליון. היא הייתה שם באותה תקופה בניו יורק בהופעות שנסגרו חצי שנה מראש במועדון מתחת למדיסון סקואר גארדן. והיו צריכים לבוא ולהצדיק את השם שלה, אז אמרו שהיא בארצות הברית בשגרירות עושה הסברה. ולכי תבדקי. תבדקי את מה שאני אומר. תרשמי נועה קירל הופעה בניו יורק בגוגל, ולכי תראי אם לפני חצי שנה או אפילו יותר פורסם שהיא סגרה הופעות מראש, בדיוק בתאריכים שפורסם שהיא נסעה לעשות הסברה בזמן המלחמה, ולא ברחה מהמלחמה כדי לא להיות פה בזמן מלחמה. היית מסכים להפיק לנועה קירל שיר טוב רק בשביל לראות אתה עושה שיר טוב? כן. כי היא לא אשמה. היא בובה על חוטים, בובה מריונטה. אבל עם כל הכבוד, אתה צריכה לשלם הרבה כסף על הדבר הזה. מי שהולך ומשוויץ בכסף שלו ובעניינים שלו ובעמיית, שלא יבוא ויחשוב שמישהו כמוני יעבוד איתו בחינם כי יש לו שם. לא מרשים אותי שמות. בוקר טוב, אברהם, בוקר טוב, יקירי. שלום לכם. רון, אני יכול להשיג לך איזה גופיה שאתה רוצה, חוט בת זונה ב-90 שקל בערך לאחת. אני לא צריך, יש לי את נתנאל חיים שלי, תודה, יניר. בוקר טוב, מתי מגישים ארוחת בוקר פה? זה חצי פנסיון חיים שלי. ואנחנו החלטנו שהחצי פנסיון זה ארוחת צהריים וארוחת לילה. אוקיי? זה אומר שיש לנו בלילה בפה של בופה שלם של במבות ומנץ' ובצהריים ארוחה אחת גדולה. אתה אחד בדור, אני יודע. מה אתה חושב על בית בני? מת עליו. בית בני, בית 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 בית. אלכס קילר. אלכס קילר. אני מת עליו. צ'מבה הלאה קברוניה נותקת אמבלה.
מתי יש לייב בפה מלא? היום. עשית לי דודו לחומוס. דודה לחומוס? אבל לא אכלתי חומוס. איך עשיתי לך דודה לחומוס? קימברלי, בוקר טוב. שלום לך. זה היה קצת ניסים בוסקילה? לא, ניסים בוסקילה זה היה חיה. לא עם עבודה הזה. האם גן סטרה פתפוס בארץ כיום למרות שזה יצא מהעולם? לא. זה מה שאני אומר לבעלי שג. דחוף תחליף סגנון מוזיקלי וכתיבה, זאת אומרת כאילו הוא ראפר מעולה, אבל תפסיק לשיר כאילו אתה גנסטר, כפרה, אתה מנתניה, צא מהסרט. חוץ מהפודקאסט אין תרגום בעברית לדיס על קניה איפשהו? לא. כי לא הוצאתי את זה לישראלים, אז אני מאוד יודע. מת השיר, מה יש לכם? מה אתם עדיין מחפשים אותו? יש לך חיקויים משנות ה-80? אני לא יודע, אף פעם לא, אתה יודע, צמצמתי את זה לשנים, עם שושה אנשים, אני לא... אם אני אהפוך את העמוד גם לעמוד עם כתבות על כדורסל, סיכומי משחקים, זה יכול להתפרסם יותר. תשמע, העניין הוא שזה יוריד לך מהמהות של העמוד. אתה מבין מה אני אומר? אני אומר, תפתח עוד עמוד שאתה עושה בו ידיעות של ספורט ותקשר אותו לעמוד האוס, זאת אומרת, עם כותרת בביו שאומרת, רוצים להתלבש כמו השחקנים בכתבות, ככה וככה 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 וככה. תגיד לי מתי הדוכן הבא שלך, אני אבוא אעשה לך שם סרטון לטיק טוק כמו שצריך. בוקר טוב רון, כולם במסגרות, שקט בבית, כן, תכף מתחילים פה פסטיבל. של בוקר, בדיוק כמו הסטנדאפ של קווין הארט. כולם הלכו? כולם הלכו? תודום, תודום. תודום, תודום. אז שתדע, דקה 29 פחות או יותר. מה? מה מדובר? מה פספסתי? אז תדע, דקה 29 פחות או יותר. מה, בדיס? מה הולך בדקה 29 בדיס? למה על ולווטה? לא מעונן על ולווטה, אני מעונן עם ולווטה, כפר. מה זה על ולווטה? זה הקרם הכי טוב שיש. אתה לא צריך לשים עוד שכבה תוך כדי, אתה לא צריך זה. ואני בקשר עם אלס שפירה, דיברנו במקרה. על חנטה, או שמצוירים עושה לך את זה, יצא, יצא. בפודקאסט, דקה 20... שעה 29, הבנתי. טריילר פארק בויס, אוקיי. ראית בפודקאסט וטל ראשון עם רודי סעדה, דיברו עליך טוב. אתה שואל אותי? יש לך את הריח של סבתא שלי? כן. אז קודם כל הורדת לי עכשיו את כל הווייב. הורדת לי עכשיו, כאילו מה, אז מה? אם נגיד עכשיו היינו מתנים אהבים, היית חושבת על סבתא, זה מטורף, כאילו. תוציאו משהו ביחד אתה וארז, אין משהו מתוכנן. אחלה אימון, אחלה אימון שבעולם, זה האימון. גם אני מעלה משקלים תוך כדי, זה מטורף. אין על ולווטה. מה עדיף? פנג'ל המגעילה. סמיך הזה שאתה בא, תוך שנייה פתאום מתקשה. אתם לא יודעים מה לעשות. מכירים פנג'ל, השפרפרת, המתכת הזאת, משהו הזיה, ואז פתאום כאילו זה, פתאום החומר נהיה בעצמו כזה, קשה כזה, ופתאום אתה מוצא את עצמך כאילו, שלק, לק, יש כזה. ואתה תקוע. וזה בעייתי. זה לא כיף. חושב שקניה ווסט שמע את הדיס? לא. ואם הוא שמע את הדיס, הוא לא העלה את ההתנצלות בגלל הדיס. אם הוא שמע את הדיס, אז הוא הסיר את ההתנצלות אתמול בגלל הדיס. וזלין זה לחורים? וזלין אני לא... אני לא אוהב וזלין. לא וזלין ולא שמן תינוקות. אתה כל פעם צריך לחדש, וכל פעם, תוך כדי, אתה צריך להחליף נגלות. זה לא כיף. כפרה עליך חינוכית 24 אתה, אני לא חינוכית, לא מחפש להיות חינוכי, אני לא מחפש להיות מודל לאף אחד, ולא קראתי לילדים אף פעם ללייבים שלי.
איזה פתיחות, רוני המטורף, איזה ביצים. למה אני צריך ביצים בשביל לבוא ולהגיד שאני עושה ביד? כמו ש... זה מצחיק לראות שאנשים באים ואומרים, איך דיברת, נועה קירל צריכה לתבוע אותך. למה? כי אמרתי שהיא מחרבנת מפליצה ומחטטת באף, כולם מחרבנים, מפליצים ומחטטים באף, ואם היא רוצה לתבוע אותי, היא מוזמנת. אגיד אמת, דיברתי, ואז אנחנו נשב יום שלם, 24 שעות בבית משפט, נחכה שנועה קירל תחרבן. והיא תנסה עכשיו להחזיק את זה. רק בשביל להוציא אותי שקרן, אני לא מחרבנת, אני לא, אני גם לא מחטטת באף, כבוד השופט, יש לי מישהו שעושה את זה. חיים בסרט. זה הקטעים שאני שומעת מוזיקת מעליות במוח בסבבה שלי. מה זאת אומרת? מה הקשר מוזיקת מעליות לנועה קירל? מה שהחברה אומרת לא צנוע, לא צנוע לחרבן, אז כל יום אתם לא צנועים, חבר'ה. לא צנוע לחטט באף, אז כל יום אתם לא צנועים. לא צנוע להפליץ באוטו, יו. ועדיין אתה brother for life, למה? מה עשיתי? אבל למה זה? אם הייתה לך בת זוג, היית יודע שכל יום אתה לא עושה סקס. ברגע שיש לך בת זוג, אתה פחות עושה סקס. ג'סי... אתה מבין, יא גבר? הבנת? זה דבר לא יבין, לך תסביר להם מה זה להיות נשוי עם ילדים, נו? נשים זה, הם הולכות לטויז אר אס לנשים, וקונות את כל הצעצועים בעולם. אנחנו, כל מיני קרמים, מהלחשים, כל מיני... מה איתך, רון? בוקר טוב. בוקר טוב! מתי פרק של סל תרבות? אני לא ממשיך בספורט 10, אז אני אעשה לכם סל תרבות אצלי בערוץ. גם ככה זה יניע גם יותר כסף וגם יותר זה. על הלייבים שלי עשיתי יותר מה שאני עושה שם בערוץ הזה, אז תעשו לי טובה. חיים בסרט, לא הייתי עם אשתי מעל חודשיים. נו, אתה מבין? איך מישהי אנונים כתב סרט או סדרה יכול להוציא את זה לאור, הוא לא מכיר את התעשייה, מה? יותר בריחת פיפי בשלב הזה. אין מה לעשות, חבר'ה. חולה על זה שאתם כאילו נורא פוליטיקלי קורקט, וזה גורם לכם להיות האנשים הכי שקרנים בעולם. אני אזמין את נועה? לאן אני אזמין את נועה? איזה נועה? על מה מדובר? אתה נותן הרבה תקווה. משתדל. אני לא משתדל לתת תקווה, כן? משתדל להגיד דברים שאולי, עזרת השם, יפתחו למישהו את העיניים. זה נדיר לא לראות אותך במיטה. קימברלי, יחשבו ששכבנו. כפרה, מה זה נדיר לא לראות אותי במיטה? כפרה עלייך. אין הפנצ'ים, אני לא יכול להפסיק. אני נאמנה להבחנות שלי, אין מה להסתיר את הדפוק. שום דבר לא דפוק. מה דפוק בלעשות מה שטבעי? הרי תחשבו על זה, חשבתם פעם על העובדה שרבנים או כל מיני אנשים כאלה שבאים להגיד לכם איך לקרוא את התורה, איך עניינים, באים אומרים לך שזרע בטלה, זה דבר שהוא נוראי, זה דבר שהוא רע. חשבתם על העובדה אולי שהם רוצים שתשאירו את היצר בגוף שלכם בשביל שתבגדו באנשים שלכם, זה יותר יקרב אתכם ללכת לנעוף ולבגוד מאשר ללכת לעשות ביד ולשחרר את היצר? חשבתם על זה פעם? או שאתם כל פעם חושבים, לא, אבל אמרו לי מאז שנולדתי, מה, הוא יקריא לי את זה ככה, זה ככה. זה קרה לי מה הוא אמר, אני לא, אין לי מושג. לא, זה, אני לא נוגע, אין מצב, מה זה? אני בסתר, אני אומר לאנשים שאני לא עושה, אבל אני בסתר. לא עדיף להיות גלוי. לכן פוליטיקלי קורקט שווה לתחת, לא? תחשבו בהיגיון, זה ישבור לכם את הפוליטיקלי קורקט, זה מטורף כאילו. אומרים לכם שסיגריות הורגות מסרטן, יש לכם עזרות אחוז שרמוטה, זה חוקי. אומרים לכם שגרס, אף אחד לא מת מזה מעולם, להפך זה חותר, נותנים את זה להלחש כאב, נותנים את זה לאנשים עם מחלות קשות, נותנים את זה עם זה, זה מחוץ לחוק. שתבינו, אתם חיים בעולם הפוך. לא, אתה אמור לשלוט מעצמך, טוב כפרה עליך, מי אמר לך, הרב שלך? טוב. זה מזל שאני לא מכבד יותר מדי רבנים פה בארץ. לקחו בעלות על הדת, חושבים אנשים צריכים להאמין באלוהים בצורה שהם רוצים. חיים בסרט.
אם אתה אומר שאלוהים הוא כל יכול, אל תבוא ותגמד את היכולות שלו לדבר אליי ישירות ותחשוב שהוא שלח שליחים. הוא לא צריך שליחים, כפרה. אלוהים הוא כל יכול. אם הוא רוצה להגיד לי, הוא יגיד לי תובנה. והתובנה תיכנס לי לשכל. והתובנות שלי זה על מנת לא להגיע למצב שאתה בכלל רואה בשדות זרים. זה ביד, זה המקצוע שלהם, כוסימה שלהם. קבלות הרבה מאוד כסף. בשביל למנוע ממך ללכת למקומות אחרים. לקח לי הרבה זמן להבין שהאמת היא אקסיומה ואין לה וריאציות. עזוב, אבל מי הסמיך את הרבנים האלה? הם עצמם, בשביל לעשות כסף. אתה לא שם לב איך רבנים תמיד מדושני עונג. הרבנים האמיתיים היו אנשים כמו הרב קניאבסקי, כאלה, אנשים שחיים בצניעות, לא באים, לא ממליכים את עצמם לשום דבר. שיעור אחד שלמדתי מביתר, זה היה נושא שיחה, ונאמר שם שהתורה לא מדברת על עוננות שלך עם עצמך, לשכב עם אישה, לא למען הבאת ילד לעולם. יפה מאוד, אליאור אביד. אתה יודע שאני אוהב אותך מאוד, כן? אני אגיד לך את זה כל פעם. בעיתות לראש פה ושם, והנה, מה זה אומר? תלמדו קודם כל דרך ארץ, נכון? בוקר זך, מה נשמע, ברוך השם. מה קרה? סקייצ'וק. איזה סטנדאפיסטים ישראלים מצחיקים אותך אישית. קודם כל התלהבתי ממה שרשמתי מקודם. שלחו לי את הקטע, ראיתי. אני מאוד אוהב את רודי סעדה. הוא מזכיר לי את יקיר כהן. מי שזוכר את יקיר כהן, רודי סעדה, הקול שלו ושל יקיר זה אותו קול. מי שזוכר את יקיר שעושה עכשיו את ה... מה? מה אתה נובח? אין אפילו כלום. על מה אתה נובח? קמת אותי לראות, אין כלום, יש לך אוכל, יש לך מים. What do you want? What? How can I help you, Sky? יזק נבוש קטן. מה בא לי? What do I feel like eating? What? תביא עוגה. תביא עוגה, יאללה עוגה. אתה יודע מה? תביא עוגה. אתה יודע מה? תביא עוגה. אתה יודע מה אני אקח? עוגה. בסדר? עוגה. תדע עוגה? עוגה. הוא רוצה תשומת לב, רון, מי? סקאי? לא, לא, הוא עמד שם מול החלון ונבח. מי הוא רוצה תשומת לב? מרקיזה? מי? הוא רוצה ביס? הוא רוצה ביס מהכל. תעשה סיור בית? למה שאני אעשה סיור בית? ומה אתה עושה? אימוג'י מצחיק. אין, טרולים זה דבר מטומטם. מה מצחיק בסיור בית? אני גר בסחירות גם, אז מה יש לי לעשות סיור בית? אני צריך לעשות לך שוויץ כמו אנשים בטיק טוק? זה לך טיק טוק אם אתה רוצה להיות אנשים מצלמים בתים. אם ארז בירנבוים בטל ראשון, אז מילים עוד פעם. למה לא? מת על טל ראשון. אחד האנשים הכי מוכשרים בארץ בפער. ויש לי הוכחה, שלחתי לו את זה הרבה לפני שהוא פרגן לי באיזה פודקאסט. עם כל הכבוד, זה לא מתן פרץ עם כל הכבוד למתן פרץ בוא אני אגיב לך לסרטון המביך שלך אם היית סטנדאפיסט אמיתי היית מקשיב לכל הרעיון ואני בטוח שהקשבת לכל הרעיון כדי להבין איך עושים פודקאסט נכון ולא פודקאסט של 6,000 צפיות הקשבת להכל ושמת לב שהקטע שבאת ואמרתי לא אכפת לי מה יש למתן פרץ להגיד בהקשר לסטנדאפ של דייב שפל שדייב שפל אמר על הוריקן קטרינה על ג'ה רול שבאו וראינו, ועכשיו נשמע את דבריו של ג'ארול בדבר הזה. מי אכפת מה יש לג'ארול להגיד במצב כזה? כמו דבר, לאף אחד לא אכפת מה יש לך להגיד. גם אם יש לך מיליון צופים באותו סרטון, זה אנשים מבועלים כרגע שהם מחפשים נפלא. הם לא מחפשים לשמוע מה יש לך להגיד. הם מחפשים לשמוע את הדבר הנכון שיגיד להם משהו שכרגע ירגיע אותם. יכול להיות אתה, זה יכול להיות פלוני אלמוני. גם למישל טרוני תפסו סרטונים במלחמה. שהיום הפכו לסרטוני נעצה כבר, ואנשים הולכים צולבים אותו שם. די, צאו מהסרט שלכם. אמרת, התפקיד שלך זה להצחיק? לך תצחיק אותי. טוב? זה הכל. טל ראשון מדויק. טל ראשון סטירי. טל ראשון עושה מערכונים מטורפים. הוא כותב ברמה מאוד גבוהה. יש לו רש קורדית שנראית עליו הכי יפה בעולם.
והוא נראה כמו רון נשר קורדי. היום הספרותית מובילה, הסלנג אמור להוביל, אה? מה אתה אומר? רון, איך אתה יודע להסכם של נועה קילר עם אפריקנדה, עם ישראל קנדה? הוא כבר אמר הרבה פעמים שאין לו דעה עליו כי הוא לא מעניין. מי זה? מה דעתך על... מי? לא מעניין. זה נכון שכלבים יכולים לזהות אסונות טבע לפני, הם יכולים להרגיש דברים מסוימים, אני לא יודע לגבי אסונות טבע, אבל תמיד השם משפחה שלך הנשר? לא. אולי תעשה פודקאסט עם שלישיית מה קשור. אני לא יודע, אני לא יודע. All in שם, זה מקום שאני לא יודע למה, אחרי שבאו וביקשו ממני לקחת את המקום ועניינים ובלגנים, פתאום נעלמו ולא ענו, אז אני לא ארצה גם להרים ל-All in ב... מי שניסה לפגוע בי באיזשהו דרך, אני לא אלך להרים להם במקום ההוא. אחלה מה קשור. יאללה חבר'ה, דקה 40 אחרונות, היה כיף איתכם. תודה שהייתם איתנו. שום לכם. זהו, אני חייב להכין לאכול וזה, ואין לי כוח עכשיו לקחת את הטלפון ולהתחיל להתרכז בכם בזמן שאני אוכל. היום בערב לייב בפה מלא. עם סטריט ואלעד שבת שיהיו פה, אנחנו נדבר איתכם על האולפן החדש, מה מצפה לכם במקום החדש. זהו, אני יודע, שנה שעברה הייתי בהופעה שלהם ביום הולדת העתיד, אני חושב שיזרקו טילים לחיפה, יזרקו בטח לא, זה כבד, יראו אבל. איזה שנה, תודה שפר, איזה שנה הייתה הכי פוריה שלך במוזיקה, אתה קשור לדורון שפר במקרה? לא. איזה שנה הייתה הכי פוריה שלי במוזיקה? מניח 16-17 או 18 אפילו. תביא שיר שלך לשמוע? אני לא ממליץ לך לשמוע שירים שלי. שבוע הבא יצא לכם שחור בעיר ואז אני אראה תגובות של תודה וכאלה, אתם תראו. מבטיח לכם. בקיצר, אז נתראה היום בערב. היה כיף, כיף שהיה, שהיה. יום טוב, רמדאן קרים, עיד אל פיטר קווייס, יום טוב רבותיי. למה זה לא נגמר? טוב, אז אני מתאם אגיד לכם עוד 7,000 פעם. יום טוב רבותיי. יום טוב, יום טוב, מה קורה יום טוב? יום טוב, אני אומר, יום טוב. עדיין לא הלכתם? אז זה כנראה נשאר, אז הנה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, מה לחתוך? את הכתום, את הצהוב, איזה קרות, אני הולך להתמוצץ.